תמיד שאני עושה סדנאות של 7 דקות בגן עדן של היכרויות, של להכיר את עצמנו, אבל של לפגוש אנשים, אז אני מקבל מלא פניות ביום שבת בבוקר. למה ביום שבת בבוקר? מה קורה לאנשים ביום שבת בבוקר? ביום שבעצם אתה בחופשה. ביום שאתה יכול לעשות מה שבא לך, כיף לך. אנחנו יודעים הרי שזה מאוד מפורסם, דיכאון החגים. ומשהו יותר קטן שלו זה דיכאון יום שבת בבוקר. אני הרי מחלק את האנשים בשבת לשני סוגים. יש לך את אלה שאומרים, סוף סוף לי יש לי יום פנוי, אני יכול לקום ב-4 בבוקר ולצאת לריצה בים או בשטח, כמו שאני הייתי יוצא עם חברים. או יש כאלה שאומרים, סוף סוף אני יכול להתפנק. נכון? והשאלה נשאלת, מי אלה שמרגישים טוב יותר? אתם יכולים להבין מהצורה שאני מעמיד את זה, שאני חושב שעיקר הבעיה בדיכאון שבת הוא הלהתפנק הזה. כשאנחנו היינו קמים ב-4 בבוקר, בשביל להתחיל לרוץ מוקדם, כי אחרת חם, להגיע לשטח, לרוץ, והייתי עושה את זה עם אנשים שהם בעלי משפחות, קמים ב-4 בבוקר, רצים בשטח, ב-10 כבר בבית, ואז מתחילים יום עם הילדים והמשפחה, בכיף. אחרי שהם כבר רצו 10 קילומטר בשטח, אבל שמחים. אני חושב שהבעיה המרכזית היא בתפיסת הפינוק הזאת, שאנחנו אומרים, עכשיו אמור להיות לי כיף ורק כיף, זה יום שבת. אמור להיות לי כיף ונעים. ואם לא כיף ונעים לי לפי איך שדמיינתי את זה, זה מייצר באיזה תחושת דיכאון שאני לא איפה שאני צריך להיות. מה זה כיף ונעים לפי איך שדמיינתי? אז הדמיון הקולקטיבי הקלאסי הוא כמובן דמיון הרומנטי. אני קם עם אהובתי, או עם אהובי בשבת בבוקר, אחרי ליל אהבים נפלא. אהבה בשחקים, המשיכה בשחקים. זאת התפיסה, כן? או אם התפיסה האלטרנטיבית, המשפחה המושלמת. כמובן שזה לא נראה ככה, כן? והתפיסה הזאת היא עושה איזה צבע, מאפירה את היומיום הרגיל שלנו, קם ביום שבת לבד, כמוני. מה לא בסדר? זה משהו במיינד, שאומר, לא, זה לא היה אמור להיות ככה. זה אמור להיות אחרת ביום שבת. שתי ילדים צורכים, עפים עליך, זה לא אמור להיות ככה. אמור להיות המשפחה המושלמת. אז ככל שאני מאמין בחלום שהחיים צריכים להיות גן עדן כזה של כיף, כיף, גודי גודי, יש לי יותר נטייה להרגיש בדיכאון ובתחושה של אפור ביום יום, ובכלל ביום שבת, ששם אני מצפה. שזה יהיה אחר, ויותר מזה, יש לי זמן לחשוב על זה ולהתעסק לזה, לקום בבוקר למה זה לא כזה וכזה? למה החיים לא יותר מלאים דובדבנים? בדיוק כמו שדמיינתי. יש הרבה אנשים שמעולם לא חוו את מה שהם דמיינו, כלומר זה בכלל רק בדמיון. כמובן יש לנו גם תנטייה, להגיד פעם זה היה לי, לצבוע את העבר בוורוד. כאשר כשהיינו שם זה לא היה בדיוק כמו שתיארנו. אז אני חושב שדיכאון יום שבת זה חלק מהתפיסה הכוללנית שלנו שאומרת, יום אחד נגיע לגן העדן, יום אחד יהיה כיף. נהיה עם האדם הנכון, במקום הנכון, נאכל את האוכל הנכון, הכל יהיה נעים וטוב בטמפרטורה הנכון. זו תפיסה מאוד שגויה שהחברה שלנו מחנכת אותנו. גם החינוך המטריאליסטי הזה, יהיה לי אוטו טוב, אז אני יותר מאושר. אני אעשה קצת בוטוקס פה, ואני אהיה עם מבט מופתע, אבל הרבה יותר מאושר. אני אשנה כל הזמן, כדי שיהיה לי יותר כיף, כי משהו לא בסדר, כמו שהדברים, כמו שהם. וההתעסקות ולהגיד, הדברים כמו שהם הם אחלה, והחלום הזה הוא הבעיה. ובזה נורים, התקווה היא הבעיה. אז נשמע נורא, מה אתה רוצה להוציא לאנשים את התקווה? זה לא התקווה. זה התקווה במובן של יום אחד יהיה הרבה יותר טוב. לא יהיה יותר טוב. לא יגנה דנו עכשיו.
ולכן אם אתה בא למנזר זן, ואלה כל הסיפורים, ואין אדם בא למנזר זן ועולה, זה תמיד על איזה הר כזה. בדרך שהוא עולה, רואה אדם מבוגר, מטטה את הכביש, מטטה את הכביש, אומר לו, איפה המנזר? אומר לו, שם. ואז שהוא מגיע, הוא שואל, איפה מנהל המנזר? איפה המאסטר? הוא אומר, הוא למטה, מטטה את הכביש. לטטות את הכביש, זה נהדר במנזר הזה. זה מה שצריך לעשות, לעמוד ולטטה. לא שאני אישית כזה טוב בניקיון, אבל בדברים אחרים אני עושה, לעמוד ולטטה. לא יהיה לי כיף, כיף. אם אהובתי ויהיה נהדר, לא, טטה את הכביש, ולהיות לגמרי הפעולה שאני עושה. לכן אני חושב שצריך לשים לב מה מייצר לנו את הדיכאון. וכמו שאמרתי, זה ורסיה של המחשבה שהיה אמור להיות גן עדן. שהגן עדן הוא לא כאן ועכשיו. עכשיו אני יושב, מדבר מול הטלפון לשני אנשים או ל-20 אלף איש. מה זה משנה? יום נעים. אני עושה את מה שצריך לעשות, מה שנכון לעשות ברגע זה. בלי קשר לתאים נעים, עם מי אני, מה החלום. מה זה? ואין זה מתחר הרגשה של הכל. בדיוק כמו שהוא. אוקיי, אז תהנו מיום השבת שלכם.